אפיטרק, מערכת לגילוי מחלות זיהומיות על ידי הצלבת נתוני מיקום. זהו סרטון הדגמה קצר של המערכת כולה שתכלול גם את אפליקציית המובייל וגם את אפליקציית הרשת. האפליקציה באה לתת חוויית משתמש פשוטה, נקייה ונוחה ככל האפשר. נדגים כעת תרחיש מרכזי של משתמש אפשרי. ראשית, יהיה עלינו לאשר את תנאי השימוש. לאחר מכן נצטרך להזין גיל ונבחר את המין הרצוי. נכניס גיל רנדומלי ונבחר מין רצוי. השלב הבא הוא בחירת סימפטום רצוי שמחולק לפי אזורים בגוף. נבחר חלק בגוף שרירותי וכעת לנו לבחור את הסימפטום. לאחר שבחרנו את הסימפטום הרצוי, יש באפשרותנו לדווח ובכך להיכנס למאגר המידע של המערכת. בואו נדווח. בכך שדיווחנו, בעצם שיתפנו את המיקום שלנו ואת הנתונים שהכנסנו קודם לכן. ניתן לראות שבקרבתי כרגע ישנם 0 משתמשים עם תסמינים זהים, אך אם אחזור על אותם הפעולות ואבחר את אותו הסימפטום, נראה את השינוי. נלך לדיווח חדש. נבחר גיל שרירותי, פעם נבחר בגבר, הבא, אף אוזן גרון, שיעול והתקררות, הבא, ונדווח. כעת ניתן לראות שישנם 1 אנשים באזורי שסובלים מאותם תסמינים. כעת תפקידה של המערכת להצליב את נתוני התסמינים ולבדוק אם ישנה התפרצות של מחלה אפשרית באזור זה, ולאחר מכן להודיע לגורמים הרלוונטיים בזמן אמת. כעת נעבור לממשק מנהל המערכת ונבדוק שכל הנתונים שהכנסנו קיימים ונכונים. על מנת להיכנס לממשק מנהל המערכת, עלינו להזין שם משתמש וסיסמה. ממשק מנהל המערכת בנוי מדיווחים, סימפטומים ומנהלים. ראשית נראה את הדיווחים שדיווחנו קודם לכן בעמוד הדיווחים. ניתן לראות פה את קו הרוחב וקו האורך של הדיווח. ניתן לראות שהוא באמת זהה כי דיווחתי אותו מאותו מקום. בפעם הראשונה דיווחתי נקבה, גיל 111, שיעול התקררות, ובפעם השנייה דיווחתי זכר, 33, שיעול התקררות. יש באפשרותי למחוק את הדיווח, אם בידיעתי שהוא דיווח סרק. יש באפשרותי לערוך את הדיווח. וכמובן אני יכול להוסיף דיווח ידנית. אם נעבור לסימפטומים, נוכל למצוא כאן את כל הסימפטומים שכרגע זמינים לנו באפליקציה. יש באפשרותנו לחפש ולקטלג את הסימפטומים על ידי חלקים בגוף, על ידי שם הסימפטום. כל השפה והעריכה של סימפטום מתממשקת אוטומטית עם האפליקציה ומעודכנת אוטומטית באפליקציה ויהיה ניתן לראות אותה אוטומטית באפליקציה. כמובן שגם כאן יש באפשרותי להוסיף סימפטום, למחוק סימפטום ולערוך סימפטום. עמוד המנהלים הוא בעצם אלה שאחראים על האפליקציה ויקבלו התראות ממנה בזמן אמת.